קראתי פה בפרשה עכשיו. בואי אל פרעה, אז בואי אל פרעה, בואי אל פרעה. פעם ראשונה בואי אל פרעה. אני אשראה את זה סביבו. איש בא לאישה, מה זה נקרא ביה? חיבור. אדם בא לאישה, מה זה נקרא ביה? אישה נשאר בביה, מה זה ביה? אדם בא אל הבית. בא אל הבית, חיבור. בא אל האישה, חיבור עם האישה, בוא אל פרעה. חבר עם פרעה. יש ביה של פרעה, מושא עם פרעה, מה? שיש חורים, שחורים. מה הולך פה ביה? זה מה ביה שלך, להשפיע בו, מה להשפיע בו? מה להשפיע בו עכשיו? בוא אל פרעה. מה תשפיע עליו? האותות והמופים תשפיע עליו. ועכשיו יתפרש הפסוק ככה. בוא אל פרעה, אתה צריך לעשות ביה עם פרעה. מה זה ביה? ביה לפרעה פירוש להשפיע על פרעה. מה תשפיע עליו? מה תשפיע עליו? תשפיע עליו במילים. למען שפי, אותותיי אלה בקרבו. ככה תשפיע עליו. את האותות והמופים, זה יהיה בקרבו, לא מעל הראש שלו. בתוכו, על קרבו הוא קרב. לא יאומן. אני רוצה שאתה תשפיע בו עכשיו על ביה כזאת. את האותות, למען שפי. אותו ילד בקרבו, אתה בא אליו עכשיו, ומה אתה עכשיו לא? מה אתה משפיע עליו עכשיו? איש משפיע על אישה זרח. אתה משפיע, מה זרח שמשפיע עליו? למען שיתי, אותותיי, אלה בקרבו. אם תשאל אותי, מה יהיה בית הטיבול של פרעה, הרשע, אבא שלי של רזה, אבא של נבוכדנצר הרשע, איך אני יכול להשפיע עליו? איפה בית הטיבול שלו? מי יצר בית טיבול של פרעה, של פרעה ליצור מצב שיקבל, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, יש לב עבדיו. אתה יודע מה יצר את הכלי הזה? מה שאני הכבדתי את ליבו יש לב עבדיו, אתה יודע למה נכבדתי? כי יצרתי לידי הכבדת הלב הזאת, את הכלי לקבל את האותות והמופיעים, ועל זה שאני מכבד את ליבו נוצר כלי. מה כלי? אם הוא לא גאווה, זה לא משמעותי. אני מכבד את ליבו, והכבדה דווקא הכבדת הלב שלו, היא יצירת הכלי, שדווקא הכלי הזה שישמור הכבדת לפרעה, הוא יקבל את ההשפעה שלמען שיתי אותותיי אלה בקרבו. כי אם הוא לא מכביד את ליבו, זה לא חוכמה לשים אותותיי אלה בקרבו. אם עכשיו תיקח את רבן תשובה משמינר, בין אנשים זה לא בכלל לא צריך להגיע לביאה פה, צריך להגיע לביאה. אתה יהודי, אתה איש קשה, סיני, ודאי שאני רוצה. הפרעה זה גדול הרשעים שיש בעולם, שיש פה ביאה. אתה לא משכנע אותו, אתה שם לו איזה כוח, מזריק לו. מה כלי הכיבול? דווקא כיוון שבזור השעה, כי אני נכבד את ביקורו, זה מה וכזה אחד שהוא גדול הדור בקשירה שבו, הוא אכן הכלי הגדול ביותר לגבי שמיים, שחברי יקבל את ההשפעה של בוא אל פרעה, לתורת ביה אל פרעה, הנה עכשיו הפסוק. בוא אל פרעה, ביה אל פרעה, כי אני נכבד את ביקורו, את לב עבדיו, למען שיתי, אותותיי אלה בקרבו, דומני שאחרי מה שאמרת את המילים האלה, הפסוק קיבל פנים יותר שמחות. ביקן, ביקן, קיבל פנים ללא פנים. חזק וברוך. אורי, נעזור לי דרכי, אנחנו נחלב בראשון מה שוראי.